שלום. לצערי, עוד לא הומצאה הטכנולוגיה בה אדם צופה בי עכשיו. גבר, אישה, אולי זוג. אז עמכם הסליחה. יכול להיות שאתם צופים בי כי כואבות לכם הברכיים, או שכואב לכם הגב התחתון. יכול להיות שאתם מכירים מישהו שכואב לו, ואולי אתם פשוט צופים בי ולא כואב לכם דבר. כרופא, זה הכי משמח אותי. נעים מאוד, אני דוקטור עמית מור. ברוכים הבאים למקום שבו אנשים מנצחים את כאבי הברכיים וכאבי הגב בהליכה. אפוסטרפיה. בעוד כמה שניות תבינו עד כמה התפתחה הטכנולוגיה, כך שהיום ניתן לפתור את בעיית כאבי הברכיים וכאבי הגב לבד, באופן עצמאי. בוא אחריי. ובכן, למה כואבות הברכיים? למה כואב הגב? עומס, שחיקה, משקל. יהיה לכם קשה מאוד להאמין, אבל בגיל 40 סביר שהקפתם את כל כדור הארץ בהליכה. חישבו על זה. כמה מעמסה, כמה תנועות, כמה מאמץ שרירים. בגיל 70 סביר שהקפתם את כדור הארץ כמעט פעמיים. יש אנשים שבמסע הזה אף חוו פציעה, נפילה, תאונה חלילה. כדי לבחון את המקור לכאב הברכיים וכאב הגב ולמצוא את הפתרון, עלינו מתחילה להגיע למעבדת ההליכה של אפוסטרפיה. כאן, בתהליך של 1.5 שעה, באבחון מעבדה מלא, בשימוש באמצעים טכנולוגיים מתקדמים ובבדיקה מקיפה של הפיזיותרפיסטים שלנו, נוכל לדעת למה כואב לכם. אלפי חיישנים במעבדה מעניקים לנו תמונה מלאה על תבנית ההליכה שלכם, באמצעותם נאתר את הגורמים, נעריך את הכאב, נלמד את התפקוד שמנסה לפצות על הכאב או על הלחץ שאתם חשים במפרק, ונדע בדיוק מה עלינו לעשות כדי להפסיק ולמזער את הכאב שלכם. עכשיו, כשאספנו את כל הממצאים, אנו יודעים כיצד לגרום לגוף לשקם את עצמו. שואלים איך? הטכנולוגיה של מערכת אפוסטרפיה למעשה תלמד את הגוף להוריד את העומס והמפרקים הכואבים. הגוף עצמו יחזור לשקם את מערך השרירים ההיקפיים, כך שהלחץ על האזור הכואב יפחת, הכאב יצטמצם, ותוכלו לחזור לחיות חיים ללא כאב מיותר. וכשלא כואב, קמים, הולכים, יוצאים, מטיילים, חוזרים לעשות כושר, חיים. שואלים למי פתרון אפוסטרפיה מתאים? ראשית, למי שסובל מכאבי ברכיים או כאבי גב. לאנשים הסובלים משחיקת סחוסים, לאנשים שקראו מניסקוס או רצועות בברך, לאנשים הסובלים מבלט או פריצת דיסק, ולאנשים הסובלים מכאב גב ללא מקור ספציפי, כמו מרבית האוכלוסייה. אתם חייבים להבין דבר אחד חשוב. הגוף שלכם הוא הרופא הטוב ביותר בעולם. רופא טוב ממני. באמצעות אפוסטרפיה, אנו גורמים למעשה לגוף לטפל מחדש בכאב. והגוף גאון. זוכרים? שתי הרגליים שלכם עד היום הקיפו את כדור הארץ פעם, פעמיים, אולי אפילו 3 פעמים. מה נותר לכם לעשות? להתקשר אלינו, להגיע לבדיקת מעבדת ההליכה. אגב, הבדיקה ללא עלות. והטיפול כולו, במידה ונמצאתם מתאימים, כמובן, בהשתתפות הביטוחים המשלימים של קופות החולים. תודה שנתתם לי את הזמן להסביר לכם הכל אודות אפוסטרפיה. אני מאחל לכם חיים מלאים וללא כאב.